חגי נולד עם ריפלוקס, ככה רפואה מודרנית התחנה אותו, ומאוד המליצו לנו על טיפול תרופתי. הרגשנו שזה מוקדם מדי ואולי לא בטוח נכון, ונראה לי שהוא בעיקר סבל מזה, מתקופה שלא ידענו מה לעשות איתו, איך לעזור לו ולהקל עליו. ואז חברה שהגיעה לכאן, לדוקטור דרימר, עם הבת שלה, גם כן תינוקת, במקרה דיפרייטי, ואמרה לי, את חייבת לנסות, זה הצלת נפשות. ואני הייתי מאוד סקפטית, אני האדם האחרון שמגיע למקומות כאלה, לטיפולים מהסוג הזה, אבל הגעתי, כי ילד ראשון וחוסר האונים שלו והעובדה שהוא סבל כל כך ורציתי לעזור לו, אז אמרתי שאני אגיע כדי לנסות. והגעתי בפעם הראשונה וראיתי את המקום ושמעתי על השיטה ועדיין לא השתכנעתי והייתי סקפטית, וכשיצאתי מהדלת אפילו אחרי הטיפול ישר הרמתי לטלפון, אמרתי, את עובדת עליי? תגידי, מה קורה כאן? חשבתי שמשהו לא בסדר אצלה. היא אמרה לי, רגע, תתני צ'אנס, חייבת לנסות את זה בשביל חגי. וככה יצאתי מהטיפול הראשון, מאוד מאוד לא היה ברור לי מה קורה, זה עוזר לחגי, זה לא עוזר או לא. ועד הטיפול השני כבר היה באיזשהו ספק, כי כבר ראיתי השתנות אצל חגי. והמשכנו להגיע, ומהטיפול השלישי כבר ראינו שיפור. ועדיין אני לא יודעת להצביע על זה, מה שאני כן יודעת להגיד שזה עזר לחגי, הוא עשה שיפור משמעותי, הוא נעשה תינוק יותר שלב, יותר מנוח, הפליטות שלו פחתו, ואני שמחה שהצלחנו לעזור לו ולהתגבר על הבעיה הזו לתרופות ובעזרתו הנפלאה של דוקטור דרימר.